יבואו! שלום. שלום. אני באתי להצטרף לאגודה ללוחמה בבירוקרטיה, באתי להגלחם בנגע הזה. טוב מאוד. בירוקרטיה שהורסת כל חלקה טובה. סייפה. אני רוצה להצטרף עם הכוח הלוחם. הלט. זהו, מספיק לדבר. זה עמוד ישר. כן, אני ישר. אני שמח שרצית להצטרף למלחמה בבירוקרטיה. מה עושים? שלב ראשון. כן. תמלא את כל הטפסים שפה על השולחן, תיקח אותם, תעלה לחדר מספר 4 ותלך לזיגל עם כל הטפסים. יא! יא! אין בעיה. יופי. קדימה, לדרך, לוחמים, כן, לוחמים, כן, לדרך, להתראות, יאללה, ביי. כן, יבוא. שלום, אני באתי להצטרף לאגודה ללוחמה בבירוקרטיה, אני הולך להילחם יחד איתכם בבירוקרטיה, הדבר הזה שהורס כל חלקה טובה במדינה שלנו, אנחנו כולנו יחד נילחם, נשיע יחד, בירוק. בחור צעיר, אני מבקש, תעמוד רגע בשקט, אתה רואה את הטפסים האלה, אני אתן לך שניים צהובים ושניים אדומים, אתה יורד לקומה ראשונה אל ברכה, והיא כבר תסדר לך הכל, ברכה בבקשה. לקחת את הטפסים? שניים אדומים, שניים צהובים, בבקשה. זה כבר מתחיל להיות כבד לי. זה לא נורא, בבקשה, שלום ולהתראות. להתראות, ברכה. לוחמים. סליחה! מי זה עוד פעם? שלום, את ברכה? בטח אני ברכה, לא מבין לי! אני באתי ללחם בבירוקרטיה יחד איתכם, יחד איתנו, יחד כולנו, נשיר יחד! שקט, שקט! וואו, וואו! מה יש לך אתה? אתה רוצה לשיר? למה את צועקת עליי? מה זה צועקת? אני באמצע הטלפון! תיקח עכשיו את הטופס הזה, את הטופס הזה, את הטופס... אל תיגע בטופס הזה! זה שלי! תיקח את כל הטפסים האלה, תמלא את כל הפרטים שאתה יודע בכלל על החיים שלך, כן? ותלך, סוף המסדרון, ימינה, שמאלה, שמאלה עוד פעם, חלל למעלה, אל תיגע בזה! תלך עוד שבם! הבנת את ההסבר? זה כבר... ימינה, שמאלה, שמאלה, שמאלה ועוד פעם! תצא עכשיו, אני בטלפון! אלו, את שומעת, אז מה... אני אמרתי, תצא! אז אני אמרתי לו עוד מה, אני אמרתי לו... איזה משקל, אלוהים! מה זה צריך להיות? להתראות. קדימה. לדרך, למעלה ושמאלה. יבוא. כן. כן, בחור. שלום, אני באתי להצטרף ללוחמה. בבירוקרטיה. כן, נשיר יחד. לא, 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 אדוני. אני אבקש לא לשיר בשעות העבודה. אתה מוכן לא לשיר? אתה לא שם אותם, אתה לוקח אותם ואת המסגרת הזאת, בבקשה. מסגרת? מסגרת. עכשיו, תשים לב, אתה יורד לקומת קרקע. קומת קרקע, אתה חוצה את הרחוב. אתה ניגש לפוטו רצח. דוד את דוד. ושם הם יסדרו לך 4 תמונות פספורט. בבקשה, שלום. אתה לא רואה שאני בהפסקה. בבקשה, שלום ולהתראות. לינצ'וף דרך האף, לינצ'וף דרך הפה. כן. שלום, כאן זה פוטו רצח. חיובי.